למה את לא שותה מהיין? לא. מה, זה מצלם כל הזמן? אל תגיד לי. לא, עכשיו זה התחיל. אפילו יש צבע באוכל. לא, מדהים. מנדר כנדר, שדין מאה כדין דין פרוטה כדין מאה. שזה מה זה אומר? שזה אומר שגם אם בא אל הילד אחד, אני עושה ארוחה יפה. או לא הרבה. זה בסדר? אבל איך את מרגישה עם הגוף שלך? בסדר. אין לי פה לכאן גוף כמו שיש לך עם עצמך. מה זאת אומרת? אתה אומר שאני לא מצלם את הפרצוף שלך. אה? לא, לא עולה. זה כבר חיים. חיים אחרי הגוף שלך. לא, הגוף שלי צריך עוד להספיק דברים. מה אתה? איזה יעדים יש לך? תספר לי פעם על החלומות שלך. מה, לעשות סרטים, לעשות אהבה הרבה. וזה אתה עושה כל הזמן הרבה, לא? קטע אז... הקטע הזה של אהבה, שזה, אני, זה חישול אחד גדול בחיים שלי. מה זאת אומרת? נתתי, דיקטי אותי. לא, זה נראה לי לגמרי, מטורף לגמרי הסיפור הזה. אני לא מאמין לך עדיין. מה? זה נכון הסיפור הזה? שמה, שרציתי אהבה עם... בן אדם? אחד? מה, אני שיקרתי לך? לא, אני אומר לך, נראה לי פשוט לא יאומן. לא יאומן. גם את זה אני חושבת שאני עשיתי.